תראה שהשינויים חוצים כמעט את כל הנושאים שקשורים למסד בינלאומי, בין אם זה חברה נפלטת זרה, שינוי כמעט של כל הפרמטרים, החל מ... שבעיית המס נוצרת כאשר שיעור המס מחוץ לישראל עד היום היה מתחת ל-20%, מהיום ועלה זה יהיה 15%, זה כמובן הקלה. שאר הנקודות הם כמובן יש כאן החמרה, אנחנו נראה. חמיז, שינוי טוטלי של, של השיטה. נאמנויות, אנחנו נראה שיש סגירת פרצות, ומה שעושה ממש הלך נקודה נקודה, וניסה לסגור את התכנוני מס שהוא נתקל בהם בשנים האחרונות. לעניין חנב, יש גם מספר שינויים מרכזיים, אבל אני חושב שהבעיה העיקרית, כמו שאמרתי, שמה שאנחנו עושה הלך וניסה לסגור פרצה פרצה, ולכן חברות יגלו ויראו שמה שעבד להם למעשה עד היום בבוקר, ככל המראה ממחר ללא הערכות מיידית לדברים, יגרור מיסוי מיידי בישראל. מבחן רוב ההכנסות. עד היום היינו עם חברה שמעל 50% מההכנסות שלה היו הכנסות פסיביות, רק אז הם נכנסו לגדר הגדרת חנז, ממחר בבוקר, במידה והחקיקה אכן תתקבל, שליש מההכנסות פסיביות, אנחנו תחת הגדרה של חנז. יבוטלו הוראות הזיכוי הרעיוני. עד היום ניסו אותי על הכנסה מדיבידנד רעיוני, אבל כבר במועד המיסוי נתנו לי כזיכוי ממס, ניכוי מס במקור שיחולו במדינה הזרה כאשר הדיבידנד יחולק בפועל, והנושא הזה עמד כבסיס בחלק גדול מתכנוני המס של חברות. ממחר בבוקר מתבטל הזיכוי הרעיוני, וללא קשר למס שישולם בעת חלוקה בפועל, אני ממוסה כבר היום על הכנסה מדיבידנד רעיוני. עולה כאן שאלה, ובמקום, מה זה חנז? חנז זה חברה נפלטת זרה. ב-2003 רשויות המס, למעשה שונתה שיטת המס במדינת ישראל, והפכו משיטה שמבוססת על בסיס טריטוריאלי, שבה אך ורק הכנסות ממקורות ישראלים מוסו, להכנסה על מיסוי כלל עולמי. כך לדוגמה, עד 2003, אם היה לי הכנסה מירידית מפיקדון בצ'ייס מנהטן, לא מוסיתי במדינת ישראל. החל מ-2003, לא משנה בכלל מאיזה מקור גיאוגרפי הכנסת הריבית שלי, אני מוסה באופן שוטף בישראל. תחת ולכאורה יכלתי לברוח מהמיסוי המיידי בישראל, על ידי זה הייתי מקים חברה בת, ולחברת הבת היה פיקדון בצ'ייס מנהטן. תחת חקיקת חנז, במידה ורוב ההכנסות של חברת הבת שלי מקורם בהכנסות פסיביות, אני ממוסה באופן מיידי, תושב ישראל בעל המניות הישראלי ממוסה באופן מיידי על הכנסות מדיבידנד רעיוני, בגין אותן הכנסות פסיביות. כמו שאמרנו, בחקיקה הנוכחית אני ממוסה באופן מיידי כל עוד מרבית ההכנסות שלי הן פסיביות, מעל 50% מההכנסות שלי הן פסיביות, תחת הצעת החקיקה החדשה, ברגע ש-33% מההכנסות שלי הן פסיביות, מיד אני מס בישראל. דיברנו על כך שמבוטל הזיכוי הרעיוני, מה שעומד בבסיס התכנון מס של חלק גדול מהחברות. שינוי מהותי נוסף שקיים, הוא בדרך החישוב הכימות של אותם רווחים או הכנסות פסיביות. עד היום החלוקה התבצעה באופן עקרוני על פי שני פרמטרים. במידה והיה מדובר בחברה תושבת מדינת אמנה,
חישוב הרווח לצרכי חנ"ד, לצרכי פיס ישראלי, לצורך כימות אותו דיבידנד רעיוני, היה בהתאם לכללי המס באותה מדינה. וכמובן גם שתכנוני המס היו בהתאם. בחקיקה החדשה מוצא לקבוע קטגורית שכל הכנסה שהיא פטורה ממס במדינה הזרה, אני מוסיף אותה כחלק מרווחי החנ"ד. בעבר לצורך הדיון היה סוגיות, פרופוזיציות, האם חברה בת הולנדית, כאשר היא מוכרת חברה זרה אחרת ונהנית מפטור ממס בהולנד, האם זה נחשב שלצורכי המס בהולנד יש לה אפס רווח ולכן אין לי דיבידנד רעיוני, או האם זה יש לו הכנסה פטורה שלא שום עלם עליה מס וצריך לראות את זה כדיבידנד רעיוני. אם תתקבל ההצעה, זה יהיה במסגרת החקיקה שמדובר בדיבידנד רעיוני. היו המון תכנוני מס שנבעו מכך שהיה לי כל מיני הוצאות רעיוניות במדינה הזרה. ואנחנו נראה בהמשך דוגמאות לדברים האלה. וגם כאן מס הכנסה הלך וסגר פרצות שהוא זיהה במהלך 10 שנים האחרונות. ביחס למדינות שאין איתם אמנה, השיטה עד היום הייתה שקובעים את הרווח לפי כללי חשבונאות מקובלים בישראל, ובאופן עקרוני הייתי לוקח תשומות את דוחות החשבונאים של חברות הבנות, ובהתאם לזה מדווח או לא מדווח על רווחי חנ"ד בישראל. החשבונאות בהמון המון מקרים אינה מתירה להכיר ברווח על עסקאות בין צדדים קשורים, ולכן בהמון מקרים, בייחוד של שינויי מבנה בתוך הקבוצה, הרווח שהיינו לוקחים לצורכי חנ"ד היה אפס כי החשבונאות לא הכירה. כתוצאה מכך רשויות המס ממליצים לשנות את הקביעה הזאת מכללי או את המנגנון מכללי חשבונאות וכללי מס בישראל, מה שיוסיף גם נטל פרוצדורלי גדול מאוד על ציבור הנישומים, כי הדוחות פשוט עוד לא ערוכים בצורה הזאת. עוד שינוי מהותי, עד היום תושבי עולים חדשים ותושבים חוזרים ותיקים נחשבו לתושב חוץ, כאשר באתי בכלל לבחון האם אותו חבר בני אדם תושב זר ובשליטה תושבי ישראל. תחת החקיקה החדשה, אותם עולים חדשים או תושבים חוזרים יונטרלו מהחישוב. כך שאם עד היום היה לי חברה זרה שהחזיק בה תושב ישראל 50% ועולה חדש את ה-50% הנותרים, היא לא נחשבה לחנ"ד, כיוון שתושבי ישראל לא החזיקו בה מעל 50%. אם תתקבל ההצעה, אנחנו נצטרך לבחון אך ורק את, או ננטרל לחלוטין את העולים חדשים או את התושבים חוזרים הוותיקים, ולמעשה נשאר אך ורק עם החזקה של תושבי ישראל, וזה משהו שיכול להכניס חברות שעד היום לא היו חנ"ד למסגרת החקיקה הזאת. עוד סגירת פרצות שהייתה כאן, היו המון חברות שלקחו פוזיציות שכאשר חברה זרה מוכרת חברה בת שלה, למעשה מדובר באיזשהו רווח עסקי או רווח הון בעסק, מה שהיה מוחרג לי מהכנסה פסיבית לצרכי החקיקה, ואי לכך לא גרר הכנסה מדיבידנד רעיוני מיידית בישראל. המון חברות נדל"ן לקחו את הפוזיציה שאצלהם כצורך מדרישות מימון ודרישות אחרות, כל נכס מוחזק באופן באמצעות ברווח הון פסיבי. מוצע לקבוע קביעה בחוק שמכירת נייר ערך שהוחזק עד שנה, חזקה תהיה שהוא רווח פסיבי, ומעבר לשנה בכל מקרה הוא רווח פסיבי,
שוב פעם סגירת פוזיציות שחברות לקחו. אם נעבור ככה בתמצות על השינויים, עד היום הייתי נכנס לחקיקה כאשר היה לי רווח הון פסיבי שמופע בשיעור מס נמוך מ-20% או 20% במטה. ממחר בבוקר הרף הוא 15%, כמובן שזה הקלה. התנאי להתקיימות חנז, אמרנו, 50% מהרווח או מהכנסות פסיביות. יש כאן הנמכה של הרף, מעל שליש מהכנסות פסיביות. אני אתחיל בצורת של דיווח על דיבידנדים רעיונים בישראל. זיכוי רעיוני, נושא שהיה קיים עד היום, ולא רק שהיה קיים, היה בבסיס תכנון המס של חלק גדול מהנישומים, ממחר בבוקר לא יהיה. כימות הרווח הפסיבי, דיני המס לגבי המצב הנוכחי במדינות המנה, אמרנו דיני המס באותם המנות, עם תכנונים נרחבים של נישומים, או של חברות ביחס לכל מיני הוצאות רעיוניות, פטורים, סגירה של כל התכנונים האלה. ועוד משהו שיכול להיות לו השפעה מהותית, זה אותם תושבים חוזרים, עולים חדשים, שמהיום והלאה ינוטרלו למעשה, כאשר באים לבחון את החזקתם של תושבים ישראל, כאשר עד היום אין עכשיו כאילו תושב זר מחזיק בהם. נסתכל קצת על דוגמאות. יחיד תושב ישראל החזיק בחברה הולנדית. לחברה הולנדית היה רווח הון מבחירת איזושהי חברת בת. הרווח הון הזה תחת החקיקה החדשה, קודם כל בוודאות, עכשיו כהכנסה פסיבית. אם עד היום היחיד הזה היה חייב במס בישראל בשיעור של 25% או 30% על הדיבידנד, ויכל מיידית לקבל כזיכוי את הניכוי מס במקור שיחול בחלוקה מהולנד לישראל, והיה רק מבצע השלמה מס בישראל ל-25%, תתקבל החקיקה, הוא חייב במס 25% או 35% בארץ. יש אמירה לגבי זה שיתנו לו בעתיד להזדקות גם על ה-15% כאשר יחולק דיבידנד בפועל, אבל אחד, לא ברור המנגנון שזה יקרה, ובית, ישולם כבר מס מיידי היום ולא היכולת להשתמש באותו זיכוי רעיוני. דוגמאות נוספות, חברה ישראלית מחזיקה חברה בת בקנדה. לחברת הבת בקנדה יש לה חברות בנות קנדיות. דיבידנד בין שתי חברות בקנדה באופן עקרוני חייב במס. החברת האם הקנדית מקבלת כהוצאה רעיונית את סכום הדיבידנד שהיא קיבלה, ולכן עד היום היינו באים ואומרים שלצרכי חנז ישראלי אין לחברת האם הקנדית רווח פסיבי, מכיוון שעל פי החוקים בקנדה הרווח שלו הוא אפס. היה להכנסה מדיבידנד 100, אבל היא קיבלה הוצאה רעיונית של 100. ממחר בבוקר יש לי ביטול של אותם הוצאות רעיוניות. ממשיכים עדיין במנגנון בחברות השוואות המנה להתייחס לדיני המס באותה מדינת המנה, אך על דיני המס באותה מדינת המנה מתחילים לעשות כל מיני מניפולציות, מוסיפים רווחים שהיו פטורים, מוסיפים הוצאות רעיוניות וכדומה. דוגמה נוספת, התייחסנו לה קודם, החברה הזאת היא קבוצה שעוסקת בנדל"ן, לקחה את הפוזיציות שמכירת חברות בנות, מדובר ברווח הון בעסק, יש לה חברת אם הולנדית, חברת האם ההולנדית אינה ממוסה על מכירת החברות הבנות שלה. עד היום במסגרת הדוחות של אותה חברה אם הישראלית, כאשר היא דיווחה, היא לקחה פוזיציה שאין לה חברות משתתות זרות, אין לה הכנסה מדיבידנד רעיוני. אם תתקבל החקיקה, רווח הון ממכירת חברות הבנות נחשב
הגדרתי תחת החוק כרווח הון פסיבי ושולם בגינו מס מיידי בישראל. חקיקה נוספת שקיבלה שינוי מהותי היא חמיז, חברת משלט יד זרה. הייתה חקיקה עם החקיקה של חנז באה להילחם במקרים בהם תושב ישראל רוצה לפחות את המס בישראל על הכנסות פסיביות. החמיז באה להילחם באותם מקרים בהם תושבי ישראל, בעלי מקצועות חופשיים בעיקר, שעושים פעילות בעיקר מחוץ לישראל, במקום לתת השירותים באופן אישי ואז להיות ממוסים מיידית בישראל, יבחרו להקים חברה זרה, חברה זרה תיתן את אותם שירותים שיכולים להיות שירותי ניהול, עריית חשבון, עריכת דין, רפואה וכדומה. לא מדובר בהכנסות פסיביות, ולכן המס בישראל באופן עקרוני יידחה עד מועד חלוקת הדיבידנד. כבר המצב הקיים היום, חברות כאלה היו נחשבות ביחס לחלקם של תושבי ישראל, אם יש לי תושב ישראל שמחזיק 80% מהחברה, ביחס לאותם 80% החקיקה הנוכחית למעשה ראתה בחברות האלה חברות תושבות ישראל. ולכן בגין, ביחס לחלקו של בעל המניות הישראלי שולם מס מיידי בישראל. אחד התכנונים הנפוצים ביותר היו להקים את החברה הזאת במדינה זרה, את מדינת אמנה מול ישראל. כמובן שישראל לא יכולה לבוא לצורך הדיון לחברה אנגלית או צרפתית, לבוא ולהגיד לה, אנחנו בגלל חקיקה שלנו ממסים חלק מרווחי החברה הזאת, כי כתוב באמנה על מה לישראל מותר למסות חברה כזאת, וכל עוד החברה לא פועלת בישראל, בגדול אסור למדינת ישראל למסות אותה. ולתכנונים היו בעיקרם תכנונים של הקמת חברות במדינת אמנה, ולקיחת פוזיציה שמדינת ישראל לא יכולה למסות. כאן שינו את השיטה לחלוטין, עברו לשיטה מאוד דומה לשיטה של חנז, בהם ממסים דיבידנד רעיוני. אני כבר לא ממסה את החברה הזרה, לכן אני לא מפר אמנות שמדינת ישראל חתומה עליהן, אלא אני ממסה את בעל המניות הישראלי. כאן יש הבחנה בין שני מצבים, בהם בעל המניות הוא חברה ישראלית, ועשה יפקילו עליו מס, או השלמת מס בגין חלקו, בדיוק באותה צורה כמו שהיה מקבל את חלקו ברווחים כדיבידנד, רק הפעילו את זה באופן שוטף. ייתנו לו להזדקות לאותו בעל מניות שהוא חברה ישראלית על מס החברות הזר שחל על אותה חברה. במידה והמחזיק בחמיז הוא הכי תושב ישראל, רוצים להגיע למצב שבשלב הראשון משולם מס בדיוק באותה צורה כמו שהוא היה פועל עם חברה ישראלית, לכן ייתנו ליחיד, למעשה גם היחיד ישלים לשיעור מס חברות ישראלי, אך כאשר יימשך דיבידנד בפועל, הוא ישלם מס נוסף בשיעור 25-30%, תלוי מה גובה ההחזקות שלו. תחום נוסף שקיבל שינוי מהותי, ומדובר למעשה באיזושהי סגירת פרצה גדולה שהייתה קיימת בחוק המס הישראלי. עד היום, במידה והייתה נאמנות זרה עם יוצר זר ונהנה ישראלי, הנהנה הישראלי היה נהנה מפטור ממס גורף לנצח על חלוקות רווחים מתוך אותה נאמנות, כמובן שאני מדבר על רווחים שהם לא ממקור ישראלי, אלא מפעילויות מחוץ לישראל. גם כאשר היוצר הזר היה נפטר, עדיין הנהנה הישראלי היה נהנה מפטור ממס, שהוא פעם מעשה לנצח. כאן יש שינויים שהאמת היא שלא כל כך ברור
לאן הם הולכים. יש קביעה אחת שבאה ואומרת, באופן מיידי, אם יש לי נאמנות יוצא תושב זר עם נהנה ישראלי, הנהנה הישראלי ימוסה, או הנאמנות ימוסה על חלקו של הנהנה הישראלי מיידית בשיעור מס של 25%, ואז החלוקה תהיה פטורה ממס, או שידחה המיסוי את החלוקה מהנאמנות ל-30%. קביעה נוספת שקיימת, שברגע שנפטר אחד היוצרים הזרים, יכולים להיות מספר יוצרים כאלה, אבל ברגע שנפטר אחד היוצרים הזרים, הנאמנות תהפוך מיידית לנאמנות תושבי ישראל, אבל מציעים כאן איזשהו, ובמילה, נאמנות תושבי ישראל למעשה חייבת במס על הכנסות הכלל עולמיות שלה, ללא קשר לנהנים, בין אם הם ישראלים או בין אם הם זרים. אז מוצע לקבוע שברגע שנפטר אחד היוצרים הזרים, הנאמנות תהפוך לכזאת. יחד עם זאת, יש רמזים לכך, שיינתן פטור ביחס להכנסתם של הנהנים הזרים. מבלי להיכנס לנושאים טכניים, שתי הקביעות האלה בחוק כרגע קצת סותרות את השנייה, או לא ברור מה הצורך בשנייה אם מתקיים את הראשונה. אם אני כבר בלאו הכי ממסה את הישראלים, אז למה צריך לשנות סטטוס לנאמנויות? ואם שיחה עם מס הכנסה, עלתה הנקודה הבאה. למעשה, ערב הפרסום של החוק נכנס עוד איזשהו רעיון, ופשוט עוד לא השתלבו להם עדיין שני הרעיונות אחד, אז אנחנו עדיין נמתין ולראות איך בסופו של יום תסגר החקיקה. גם ביחס לנאמנות תושבי ישראל עם נהנים תושבי חוץ, יש שינויים, כאן השינויים הם פחות מהותיים, ברגע שאחרון היוצרים הישראלים נפטר, הנאמנות הזאת תהפוך לנאמנות תושבי חוץ. יכול להיות כאן אירוע מס מיידי בעת השינוי סטטוס הזה. שוב פעם, לא כל כך ברור מהצעת החקיקה איפה אנחנו, איך זה בדיוק יקרה. יחסיות לעוד שתי נקודות, למרות שאני חושב שזיו קצת אגב הדברים האלה, רווחי שירוך ומיסוי רווחי השירוך בעת חלוקות דיבידנדים, כאשר אנחנו מדברים על חברה ישראלית שפועלת בישראל, ומכך חברות נדל"ן, אם יש לי חברה ישראלית שמחזיקה נכס נדל"ן בישראל, רווחי שירוך, חברה חילקה דיבידנדים, ההצעה באה ואומרת, חברה כאילו היא מכרה את הנכס, מצד אחד, וחילקה את הרווחים ממכירת הנכס כדיבידנד. ומצד שני, רואים את החברה, כאילו יש לה בסיס עלות חדש בנכס הזה, כך ששירוך הבא או מכירה בפועל, אני אמוסה רק על עליית ערך מעליית ערך הנוכחית. כמובן שזה תשובה רעה למקרים בהם לאחר עליית ערך היה גם ירידת ערך, אבל בהנחה שיש עליית ערך לאורך כל התקופה, אז מדובר רק בהקדמת מס ולא במיסוי כפל. אם הנדלן הזה נמצא בחול וממסים אותי בארץ על מכירה רעיונית, וכמובן שבעת מכירה בפועל של הנדלן אני משלם מס מחוץ לישראל, אז מדובר בפוטנציאל ענק לכפל מס שכמובן מצריך היערכות. נושא נוסף שלא ברור למה שזה היה כל כך חשוב להם, זה אמירה שאי אפשר לעשות שחלוף על נכסים מחוץ לישראל. משמעות שאני לא יכול לעשות שחלוף על נכסים מחוץ לישראל, בדרך כלל תהיה שאני גם לא אעשה שחלוף. אני לא אהיה במצב, אני יכול היום חברה ישראלית תמכור נכס נדל"ן בארצות הברית, ומס בארצות הברית גבוה מהמס הישראלי. אם לא יאפשרו לי לעשות את השחלוף הזה, כי יקבעו שאני לא יכול לעשות את זה גם לצרכי ישראל, תשמעותי יש, אני לא אעשה את השחלוף, אני אשלם מס מלא בארצות הברית, וכל מה שגורמים על ידי החקיקה הזאת, זה למעשה להקדים מס בארצות הברית,
ולא לשלם מס בישראל, אז לא ברורים כאן המניעים. לסיכום, אני חושב שיש כאן שינוי מהותי של כל מה שידענו על מיסוי בינלאומי. כמעט אין חברה שעשתה בתחום הזה, והיה לה תכנונים של חברה נשלטת זרה, של CFC, שהתכנונים שעבדו עד היום הם אלו שהיא תוכל להמשיך אותם קדימה, ולכן מומלץ על כל אחד ואחד מכם לעבור, לראות מה השינויים שיכולים להיות רלוונטיים אליו, ולהתחיל פחות למפות על אילו דברים, אילו החקיקה הייתי משלם כבר מס היום. אני אעביר את רשות הדיבור לאבי ביבי, שיעדכן בקשר לשינוי החקיקה הצפויים במיסים הקופים. תודה רבה לכולם על ההאזנה.